תודה רבה, כבוד יושב ראש הכנסת, כנסת נכבדה. אין, אני חושבת, דבר אולי יותר יפה מאישה בהיריון. זה משמח, זה מרגש, זה באמת מרומם נפש. זה אחד הדברים שאני מסתכלת על אישה בהיריון, נזכרת בי כשהייתי בהיריון, ואני מתרגשת, אני מביאה חיים לעולם. זה דבר שהוא קסום, והוא באמת מחולל מציאות. ואתמול הגיעו אליי לכנסת 30 נשים בהיריון בוכות. בוכות, בוכות, כי המדינה נטשה אותם. לראות 30 נשים שמספרות לי, עבדנו, עבדנו לפני הקורונה. אבל כשנכנסנו להיריון, כבר אף אחד לא רצה יותר להעסיק אותנו. כשהעסקים נסגרו ואמרנו, אבל אני בחודש שני, תנו לי לעבוד, ואף מעסיק, כי גם הם היו בקשיים, אפשר להבין גם את המעסיקים, לא רצו לתת להם לעבוד. וכשהם הלכו ללשכת האבטלה, ורק הסתכלו עליהן ואמרו להם, אין לכם מה לחפש כאן, לכו הביתה. הלב שלי נחמר. השבוע, שבוע שעבר, ישבתי בוועדת הכספים, בדיון על המשך מתווה החלט. הן לא עלו שם, לצערי. עלה דמי הלידה, ועלו מגזרים אחרים, ועלו גילאים אחרים, שבאמת כולם, כולם צריכים שם את העזרה. באמת, זה, הלב נחמר לכולם. אבל כל הנשים, ומדובר על כמה מאות נשים בחודש, לחצי שנה הקרובה, אין להם מחודש אוגוסט ממה להתפרנס. יש שם נשים שעברו טיפולי הפריה. יש שם נשים שיש להם שלושה ילדים בבית. יש שם נשים שיש להם בעל שגם הוא מובטל. אני לא חושבת שיש לנו שום זכות, חובה, יכולת להיות אטומים למצב הזה. אני נשבעתי להם שאני אעשה כמיטב יכולתי. אני מדברת היום בשמן כאן בכנסת, באמת ליבי נשבר. אני חושבת שגם כל חברי הכנסת במקום הזה, האופוזיציה, שיש לכם לב רחב, ואתם יכולים ברגע הזה כן להיות איתנו, הבנות שלכם, הנכדות שלכם, הנשים שלכם, כמובן אנשי הקואליציה, כל גורם שהוא שעכשיו שומע אותי ויכול להצטרף למקום הזה, הן לא יכולות לעבוד באף עבודה כרגע בניגוד לכל מגזר אחר. אני מבקשת שתקשיבו ותעזרו לפעול לתקן את המצב. תודה רבה. תודה רבה. הנושא הזה מאוד חשוב, קרוב גם לליבי. הדבר חמור שבעתיים. שפק, תני לה לשמוע רגע, בבקשה. הדבר חמור שבעתיים כשמדובר בנשים בהיריון חד-הוריות. ויש כאלה רבות, צריך לעשות תיקון. אני קורא לחבריי בוועדת הכספים לנהל על זה מאבק. עשינו את זה בעבר. בהצלחה.